כשאני אומר לך תלפיות, מה אתה חושב? תלפיות? כן, מה יש בתלפיות? מוסכים, תעשייה. אני הולך לסיור אוכל. יפה, כל הכבוד. ידעת שיש אוכל בתלפיות? לא, ממש לא. ירושלים לא מוקבת רק מהשוק, מהעיר העתיקה וממרכז העיר. יש עוד מלא אזורים בעיר שאת יכולה לסייר בהם, ואת יכולה להעשיר את עצמך גם מבחינה תרבותית. יש פה מניין שלם של תרבות ותלפיות. יש פה את סם שפיגל, תיאטרון החזותי, מההיבט של האוכל, יש פה את אורית. אורית ורדי, שעושה את הגלידה שלה כמו מדענית כבר 17 שנה. כאילו יש פה ציורים, יש ציורי קיר, יש... זה שיש לי בית הספר לקולנוע ועדתי מולי. לא רק מוסכים בתלפיות, אה? לא, בכלל לא. כאילו זה נכון שהמוסך שלנו פה מאחורה, ולפעמים אנחנו שמים את האוטו וצועקים לו, אריה, מה קורה עם הקאיה? לומדים פה קורסים שוקולד, מקרונים, פורים. לאט לאט זה עובר שינוי. ממוסכים לעסקים, סך הכל אזור מאוד תוסס. תמיד אהבתי את האזור הזה, בדיוק התפתח, הרחוב הזה היה ללא מוצא בכלל. כמה שנים אתה פה? אני 24. ואיך תלפיות מה היא עברה ב-24 שנים האחרונות? אתה יודע, הכביש הזה מה עבר. אתם הולכות לטעום את העוגת גבינה הכי טעימה שאכלתם בחיים שלכם. הלכתי לאיבוד בתלפיות, לא יודע, לילך אמרה לפגוש אותה ברב חן. בינתיים מצאתי אחלה פלאפל. תלפיות אתן יודעות, אנחנו נמצאים פה על קו תפר תרבותי מאוד חשוב, בין שכונה בית צפפה לבין שכונה שיש לה אופי מאוד עממי, לבין אזור תעשייה שיש בו אופי סוען. זה האולם הגדול שלנו, של הזירה בנחומית, שבעצם אין אולמות כאלה בארץ גם עם גובה. הוא הובזר פה מבחינת תאורה, מערכת סאונד, אקוסטיקה. את הסדנה שלנו. הכל אתם עונים מפה, זה הסדנה של שלושת העולמות? זה הייתה הסדנה של כל העולמות, כי בונים את כל הרצפות מחול לכל העולמות. ועכשיו, כן, פה אנחנו מייצרים את כל הדברים שלנו. איך האוכל? האוכל לא טוב. בדרך כלל תיאטראות נסגרו כי אנשים הלכו לקולנוע. עכשיו יש פה קולנוע שנסגר והוקם בו תיאטרון. אומנות חיה היא אומנות חיה. זה גם תיאטרון, אבל תיאטרון במובן יותר רחב. של אומנות חיה, של אנשים שנפגשים במקום, רואים חלל, פוגשים את הדברים באמת בעיניים, בגוף, פיזית.